ספר לומדים עכשיו זה שנה שנייה בבית ספר, אבל היא לומדת השנה גם פרטי. איזה נכדה מוכשרת, כן, ממש ממש יש לה את מה זה? אם היה מותר בשבת ככה הייתי מעמיד אותה על הבמה. יש לך שישה ימים לבצל אותה חופשי. בכל המועד גם, בכל המועד. בכל המועד אין בעיה. אז אתם נשארים פה או לא? מה? לא, לא. מה לא? אנחנו באים ביום שישי אוכל לפני שבת. תן לנו הזדמנות למקצה שיפורים. תן לנו הזדמנות. יאללה, שבת הבא. דווקא, שבת אתה הולך, אמרתי תבוא חד, אמרתי תבוא חד, יאללה. כל שבת שאנחנו נמצאים אתה מנצל אותה. יפה, יפה.